תגיד בך זית מטר? זה לך, מה... אתה כיף עליו את הזית, טוב, שנייה. אה, לא התגשר. זית מטר. אה, נו, יא. מה מספר שלך? 1-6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 
שלום, אנחנו עוסקים בפניות קודמות, מיד נענה לכם. זית מטר, זית מטר! הלו, זית מטר? מדבר מיקי? הלו. כן. מי זה? מיקי. תקשיב, אני רוצה להזמין זית עם... מה אתה רוצה? איזה תוספות? שתיים, אתם מזמינים את זה. שני זיתים. שני משפחתיות? שתי משפחתיות הם מקבלים אחת מתנה. מתנה? כן, שתי משפחתיות ואחת מקבלים מתנה, אין בעיה. שלושה זיתים. שלושה זיתים! אוקיי, אין בעיה. שלושה זיתים! מה אתם רוצים בפנים? מתנה. לא, תביא לי אחת. אוקיי, אז מה הטלפון רק? 0547-70-80-90 חרה למוח, עם חד בסוף. כן, כן. אוקיי, ג'ובה דאבל? כן, כן. אין בעיה. רגע, גם אני רוצה, כן, מזמינים זית. הלו? תגן עוד זית, תביא עוד אחד. עוד אחד. אתם גם ככה מקבלים שלוש, כי הם רוצים עוד אחד. כן, כן. שלוש משפחתיות ואחת ענקית מתנה. כן, כן. אוקיי, רק רגע. אין בעיה, אוקיי, מה אתם רוצים בזית? פיצה. מה, רגע, מה אתה רוצה? תשמע, אני אוכל את שלי עם פיצה, עם סמבוסה, עם אקדחים ועם קבב. זה גולש. טוב, מה אמרת? אקדחים? אקדחים, סמבוסק. ומה עוד? ותגיד שאתה אוכל את הזית שלך עם קובה. אני אוכל עם קובה כי אני עיראקי למוח. רק רגע, יש קובה? כן. אוקיי, יש קובה, אין בעיה. ומה עוד אמרת? מה? מספיק לך, לא? ומה אתה רוצה? אני רק פירן נקי. שים לי רוטב חרה. בסדר. רוטב חרה! אין בעיה. עוד חצי שעה צריך... בואו. כן, היה להביא את זה? תביא את זה לאולם באהוד פה. ליד יש כל פייס. אנחנו שם בחטטים. אין בעיה, עוד חצי שעה צריך... עוד חצי שעה? מה זה חצי שעה? מה אתה מסריח? להתראות. מה אתה חרה? אל תנתק לי! אל תנתק לי! אני רוצה את זה... איפה הפנסונה הזאת? צא הפוצה שלו.